We are here at Ori's place, and he has lots of Playmobil and wow, and tractors and fire trucks. Lots of. כן, בטח, אחרי דבר כזה, יש לי לעשות דבר כזה? אתה חייב להיות בתוך המשפט הכל שלו. זה באמת? מה? וואו, ברוך. הוא שרת אבא שלו, באמת. וואו, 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 אורי, מה זה הדבר המהמם הזה? אבא, רגע, סליחה. אבא, אני לא באמא, אתה הורס לנו. ומה אני הורס? אני רוצה לראות את זה. זה מדהים. אני רוצה... מה זה? תראה לי מה זה, נראה. אבל יש לזה מה. אני יכול בבקשה לראות את זה? לא קרה, לא חזק, לא חזק, לא חזק. תכוון. או, אני לא אתרח את זה, תודה. זה של הטוטים. אה, זה לא כזה טוטים. אוי. אוי, אוי, אוי. וואו. וואו, איזה רשת טוט. בואי נחתולה עבודה. אבל אני אגיד לך מה, אני חמש כיווי הזאת יכולה לעשות. תקשיבי, זה באמת... היא יכולה לעשות את זה. לא, כי יש דברים שאני באמת לא מכיר. ואין הרבה דברים שאני לא ראיתי. את זה? לא ראיתי בשום מקום, אין לי מושג מה זה. אה, אורי, תבין את זה של המנוף. אין לי מושג. מה, זה יפה? זה מעבר ליפה. לא, לא, פיצה. אבא! אבא! כן, כן! אבא! לא, עמדתי פה, זה שלוש דקות למעלה. אבא, אני לא חושב על זה? שכן, לוחשים על זה, ואז עושה דדים דונג כשכבר מאוחר, חייבים לזה. שכן, אתה לוחץ על הלבן, לוחץ על הלבן. כן, זה אני מכיר. אבא, לוחץ על הלבן. לא, לוחץ על הלבן. איילה, איילה, בטעם עושה לי דינג דונג עליי. האמת? לא, את לא רציני. זה לא... וואו. כאילו, אז אני מבין כאילו שהוא אוהב את זה בגלל שאת באמת אוהב את זה. בסופו של דבר את מת על זה, אל תחכי אותה שלו. מה? אתה אוהב לשחק פליימוביל, תגידי, זה לא מושר. אני מאוד אוהבת, אני פה שבתי תושעות על זה. תקשיבי, זה מדהים. אני לא ראיתי אחד כזה באף סרט. אורי. אורי, לא ראיתי באף סרט את הדבר הזה. אתה חורג פה מכל דבר. זה חברה של דודה שלי נסעה לגרמניה. מי שנסע לגרמניה חייב להביא משהו. אבל תבינה שזה כאילו יותר יקר בגרמניה משהו בכל מקום אחר. מה פתאום? זה לא בגרמניה. ההורים שלי עשו סיבוב רק חנויות צעצועים. בגללי. והלכו חנות חנות, ואני כאילו רואה את המחירים שאני מקבל פה, אני אומרת את זה. לא, יש לי עוד חברה שנסעה בגרמניה. יש לי משפחה בגרמניה. אז אתה... ואין, כאילו, זה יקר, ראינו את זה, הם עשו סבב שחנים דבדה. יש לי חברה שהייתה ביער השחור, הביאה לו את הרכבת. גם כן, לא עלה לה איזה 250 שקל, כל זה 500. זה גם, פה עולה 400. זה 200. באמת? ידעתי שירצה לבוא. בגלל זה ברור. זה בגרמניה, זה הולך עצים. לא, זה לא כזה. תקשיב, אני ראיתי. הורים שקנו לו משהו, קנו לו משהו, וזה כאילו, אני ראיתי את המחיר. אני בארץ, בלי מבצע, קיבלתי באותו מחיר. אחי נוסע על היער השחור בקיץ, שהביא לו את הטירה של הטירה. ואולי יום הולדת שלו, שבועיים יש לו יום הולדת, אני מבקש מהמשפחת המנוף של פליימוביל. מה, המנוף הגדול? לא, יש לי מנוף. וזה ולא מתאים לו. יש להם מנוף בגודל כזה בערך של פליימוביל? אמור להיות יותר רציתי ממש מכל בטוי. כגדול יש לי כבר. שלוש פעמים פליימוביל. נופל נשכר. לא אמיתי. וואו, זה באמת רציני. באמת ענק. שקט! למה שקט? איזה יופי, נשנים פה בפנים? כן, ואתה חייב גם את הלמת המצלת. את מה? אני אוכלת. את המצעים שלו. את המצעים, אנחנו נעשה אחר כך סיום מצעים, אני לא נוהג להראות עד כדי כך דברים, אני בעיקר צעצועים. זה לא דוד אמיתי. תקשיבי, זה... רוצה תות? בא לך תות?
לא יודע איזה מצעים יש לי. יש לך מצעים? בוא אני ארצה אותם מצעים. יש לך